זה בכי טוב. אני אומרת לך, היא סיימה את המפגש הזה בוכה. אל תיבהלי מזה שאני בוכה, היא אומרת לי. אני פשוט סוף סוף מבינה שאני מספיק. זה בכי טוב. אני בעצם רציתי לצאת לדרך חדשה של קריירה חדשה, של הדרכת הורים, וכל פעם משהו עוצר אותי, כל פעם משהו, שנייה רגע זה לא הזמן, שנייה רגע אני לא מספיק טובה, אולי יש יותר טובות. כל פעם היה איזשהו תירוץ אחר שככה הגרמתי לעצמי מחוסר ביטחון כנראה. ואת זה רציתי לפתור. פתרנו את הפלונטר הזה של אני לא מספיק טובה עם הילד. עשינו מפגש של שעתיים. אני רגע דווקא רוצה להתעקש על זה שהילד ידעה לעשות את זה בצורה כל כך עדינה, אבל קולעת, שזה היה כאילו ממש מפתיע. באמת עשית את זה בדרך כל כך נכונה וקולעת ומקצועית, לא אכזרי, לא יותר מדי עמוק. זה היה ממש במינונים הנכונים ובצורה הכי נכונה לי. זה מדהים, היא כל כך הרבה שנים מסתובבת עם תחושה שהיא לא מספיק. והיא מלאה בטוב. ופתאום שהיא מבינה שהיא בסדר, שהיא מספיק, שהיא יכולה לצאת לדרך, זה כאילו הורדת לה 10 קילו מהנשמה.